הורים יקרים, פיתוח הרגלים נכונים של אכילה, פעילות גופנית ושינה בחודשים הראשונים לחיים עשויים להשפיע על הבריאות ומבנה הגוף של הילד לאורך כל חייו. מחקרים רבים מצביעים על כך שתינוקות המפתחים נטייה לעודף משקל נמצאים בסיכון מוגבר לסבול מהשמנה בחייהם הבוגרים ובכל המחלות הנלוות לכך. זוהי ההזדמנות שלכם כהורים להשפיע על עתיד ילדיכם. מה שניתן כעת לביצוע בקלות יחסית יהיה קשה הרבה יותר בחיים הבוגרים. אז מה עושים? אתם כנראה מכירים את הרוב, אבל בואו נראה מה חדש. תזונה נכונה. ישנן 3 טעויות נפוצות בגיל זה. הראשונה, שילוב מזון שאינו חלב מוקדם מדי. אין מה למעט. כל החיים לפניו. שילוב מוקדם מדי של מזונות אחרים עשוי לגרום לעלייה מיותרת במשקל, הן בילדות והן בחיים הבוגרים. כדאי להתחיל לשלב מזון מוצק מגיל 6 חודשים והלאה, ובכל מקרה לא לפני גיל 4 חודשים. השנייה, קורן פלור. זהו, שממש לא כדאי. אנחנו יודעים שכולם אומרים שזה נהדר ללילה, אבל לא שזה באמת הדרך ללילות שקטים, ומדובר בתוספת שממש לא מועילה לילד שלכם. המון קלוריות שלא ממש נחוצות לו. אם אין המלצה מרופא בשל בעיה בגדילה או נטייה קשה לפליטות, ממש אין צורך. השלישית, להרגיע עם בקבוק. תזכרו, כשהם בוכים, לא תמיד הם רעבים. בכי יכול להעיד על אי נוחות, עייפות או סתם עצבנות. בשלב זה יכולתו של ילדיכם להביע את רצונותיו מוגבלת, ובכי הוא הכלי העיקרי לומר שהוא לא מרוצה. אין מה לדאוג, הם עוד ידעו להביע חוסר שביעות רצון בהרבה דרכים אחרות בהמשך. הרגלי שינה נכונים. בואו נתאם ציפיות. בשלב מסוים זה יסתדר, אבל לעתים זה לוקח זמן. חשוב לנסות להתחיל ליצור שגרת שינה הכוללת שעות שינה קבועות לאחר טקס כניסה למיטה. לא כדאי שירדם כשהוא יונק או על הידיים. הוא צריך להתרגל להירדם בכוחות עצמו. ככל שתתחילו מוקדם יותר עם ההרגל הזה, יש תקווה גדולה יותר שתזכו לישון כמו שצריך שיגיע הזמן. העזרו בבן הזוג. חלקו ביניכם את הלילות לפי שעות או ימי השבוע. גם אם את מניקה, הכיני בקבוק שעור מראש, כדי שבן הזוג יוכל להאכיל ואת תוכלי להשלים קצת שעות שינה. פעילות גופנית. הקפידו על זמן משחק פעיל שיתרום להתחזקותם והתפתחותם. השכיבו אותם על הבטן כשהם ערים לידכם ובהשגחה, ונסו להמעיט בזמני ישיבה במושב הרכב או בעגלה. השתדלו להימנע ככל האפשר מצפייה במסכים עד גיל 2. חוזרים לעבודה לאחר חופשת לידה? אולי כעת יהיו שותפים חדשים לטיפול בילד. זה הזמן לשתף את המטפלים החדשים במה שחשוב בעיניכם. ולסיכום, כמה כלים פשוטים לשמור על בריאות תינוקכם בגיל הזה. אם את מניקה, המשיכי בכך כל כמה שתצליחי. אם אתם משתמשים בפורמולה, אז בלי תוספות של מיץ או קורן פלור. אין מה למהר, אוכל שאיננו חלב, רק כשהוא מוכן. לא תמיד להרגיע עם בקבוק, יש לעתים סיבות אחרות לבכי. שעות שינה קבועות, טקס שינה, וכשהוא נרדם בסוף בכוחות עצמו ולא עם בקבוק. מומלץ להמעיט בהושבה ממושכת ולהימנע מטלוויזיה בשנתיים הראשונות. וכשהוא ער ואתם לידו, להקפיד על פעילות כשהוא על הבטן. לכל מידע נוסף, היכנסו לאתר או דברו עם אחות טיפת חלב.